אתם איתנו ערוץ 20, משאל עם, כמו כל יום, 6:30, אנחנו מדברים עם העם, לא דרך סוקרים, לא דרך מטווחים, לא דרך מה נוגע, ואנחנו רוצים לשמוע את כל העם האמיתי, והפעם, כמו תמיד, הבחירות מתקרבות, יש אלפי מפלגות. כל יום עוד 4 מפלגות קמות, ורוצים לשאול אתכם, שם, פה בתל אביב, מה אתם מצביעים? כן סגר, לא סגר, אבל מה אתם מצביעים? יהיה לכם בחירות עוד רגע, עם הסגר, בתוך הסגר, האם תצביעו א', ב', ג', ד', מה? מה יהיה? היום נדע מה תל אביב מצביעים, משאל עם, מתחילים. ואנחנו עכשיו מתחילים את הסיפור עם חיים, חיים של משלומך. בסדר גמור, עודד. בוא נעד, זה סגר, תראה, אנשים בסגר, ועדיין אתה מטייל פה, אתה רואה, יש פה איזה עניין. אני אמצע יום עבודה. מה אתה עובד? אני חברת סלברייט. שזה אומר מה? חברה שמוכרת מידע, דברים ביטחוניים, נו, מה זה משנה? אז אתה כאילו חיוני, אתה עובד חיוני. כן. גם אני חיוני. זה להחזיק את המיקרופון הזה, זה בוא, לראש זה כל כך חיוני. בואי, תגיד לי רגע, שמע, יש בחירות, לא יעזור, כן סגר, לא סגר, כן קורונה, אבל אנחנו נלך לקלפי ונצביע. ומה חיים יצביע? כנראה של ליברמן. וואי, הבאת עכשיו משהו שככה היה לנו חדש, ספר, תנמק ותפרט. ליברמן, קודם כל הוא בדעותיו ימני. בניגוד לראש הממשלה שהוא שמאלני, ויתר על סיפוח, ועושה, כל הצעדים שתספור 13 שנה האחרונות זה רק צעדים שמאלנים. הוא נטען עוד על מפלגות ערביות הרבה לפני שהוא צעק על אחרים, הוא עשה את זה, בזמן לבני וכאלה. אז אני בוחר מישהו שהוא באמת כן ימני בזה שלו, לא קיצוני, אבל ימני. ושנית, בזכות ליברמן אין לנו ממשלת חרדים ימין ליכוד. שזה ממשלה לכל הדעות, לא טובה למדינת ישראל, זה לא מרכז מדינת ישראל. המרכז של מדינת ישראל הוא המרכז הליברלי. גם אנשים טובים מהליכוד, גם מהעבודה ומשאר המפלגות. אבל זה לא הקצוות, לא חרדים וגם לא ערבים. זה לא המרכז של המדינה הזאת. לכן ליברמן שבזכותו אני ואתה, לא רק אני ואתה, בוא נגיד שגם הרבה מהחילונים שבתל אביב לא סובלים מזה שהם מנסים לסגור לנו תחבורה בשבת, מנסים להכריח אותנו להתחתן רק בכללים שלהם ועוד כל מיני דברים הזויים, אז אני שומר לו זכות על זה שהוא לא, הוא גרם לזה שלא תקום כזאת ממשלה קיצונית, וכנראה שאני אתן לו את הקול שלי. אם הוא היה עושה את הפוך, עכשיו היינו עכשיו בלי בחירות כבר 20 פעם, והיינו בממשלה אחת קבועה, אם הוא היה הולך איתם אז, יכול להיות שכל מה שהגענו עד היום היינו חוסכים לעצמנו. אם ליברמן היה הולך עם ביבי אז? אז הפעם הראשונה. תשמע, הוא... היינו חוסכים 3 מערכות בחירות. תראה, כמו שאנחנו יודעים, המערכות האלה לביבי לא זכה בכולם. פעמיים גנץ זכה. לא, אבל אז אם היה הולך... היה מנדט להקים את הממשלה ופעם אחת ביבי. הפעם הראשונה היה לו 60, נכון? ולקבל את ה-5 מליברמן, 65 עד היום הייתה ממשלה. לעומת בנט ולעומת החרדים, שאת החרדים מעניין רק כסף, בנט מעניין אותו כסף, ואתה יודע, להתנחלויות וכאלה. ליברמן יש לו קצת יותר עקרונות מהם. הוא גם אחי, הוא לא תליט של כולה תחלת, כן? אבל יש לו קצת יותר עקרונות. והוא לא הצליח, והוא לא הסכים לוותר על זה שהחרדים המשיכו להשתלט לנו על הערכים שלנו. מה הרווחנו עכשיו הרבה מערכות בחירות כל הזמן? כן, אבל זה לא קשור לליברמן, זה בגלל ביבי, זה לא קשור. למה, אם הוא מסכים, אז לא היה, היינו אז נמצאים עכשיו בממשלה? מאז ועד היום. לא, אתה יודע, זה גם היה גנץ אחי שזה... כן, גנץ עוד לא היה, זהו, אתה רץ קדימה. אתה מדבר איתי על 3 מערכות. פעם הראשונה, פעם הראשונה, הראשונה. פעם הראשונה. 60 מנדטים... גנץ היה מההתחלה. כן, אבל הוא לא היה אז כזה גדול כמו שאז. הפעם השנייה הוא זכה יותר. היה 60 מנדטים לביבי, יחד עם בנט, עם החרדים, ואז מגיע ליברמן עם 5 מנדטים, מקים ממשלה, ואנחנו עכשיו עם ממשלה. היה צריך להקשיב לעם הליברלי. חרדים שותפים טבעיים? בוא נודע לאמת, כאילו. מה זה החרטה הזאת, שותפים טבעיים? למה לא? איך הם, מה זה השותפים הטבעיים? אלה ששמים עליו עכשיו קצוץ, פותחים את הבתי ספר שלהם ברגע זה, לא רואים אותו בעיניים, הרב קניבסקי מנהל, ביבי הולך לבקש מהרב קניבסקי אישור לעשות פה דברים. עם מי ליברמן היה צריך ללכת עם הדבר הזה? מה, אתה אמיתי? קצת היגיון בראש, ברור שלא. לא. ברור שלא. אז ביבי היה צריך להיפטר מהחרדים, זה הכל. זה מה שהיה צריך לעשות. לא שליברמן יעשה משהו אחר. ליברמן הוא עם ההיגיון בראש, לא ביבי. מבחינתם הם מגנים עליהם, הוא מוביל להם את הכסף שלהם, הם מגנים על כל משהו. למה לא יאיר לפיד בצורך העניין הזה? עופר שלח, בוגי אלון? אני מזה שלי יותר יאיר לפיד, כן? אין איזה. יותר מרכז בדעותיי, אני מגיע מהציונות הדתית. אגב, כל הציונות הדתית די רובה אנטי ביבי. זה אנשים, אתה יודע, עם יושר בחיים. ספציפית, אני עם יאיר לפיד, אבל אני באמת, בגלל שאני יותר ימני בדעותיי, אני שומר, אני נותן, ויש לי איזשהו חסד לליברמן על משהו, על זה שהוא הציל אותנו. אני נותן לו את הכל. גדעון סער? לא מספיק בשל באמת, הוא כן, אני מאוד מאוד תומך במהלך שלו, שעכשיו שהתחבר עם בנט, הוא כבר חתם הסכם עודפים עם בנט, שזה מעולה, וזה אומר לביבי, די, נגמר הסיפור שלך, אבל לא כדי להצביע לו, תלוי, אני גם עוד לא ראיתי את כל המצע שלו. בנט? בנט, עכשיו, תראה, לבחור בו לא, אני מצדיע לו על זה שהוא נפרד מסמוטריץ', זה הצד הקיצוני שלא אמור להיות שם, אבל לא בשביל לבחור בו. המנעד שלי הוא בין,
בוא נגיד שאם, אם, לא יודע, אם מישהו, בנט היה מתמרכז יותר, וזה יכול להיות שהיה סיכוי גדול שהייתי בזה, שהייתי מצביע. פירט זה מאוד יפה. אנחנו עכשיו יודעים למה אתה בוחר ליברמן, היתר הסבר מזה לא נוכל לקבל אף פעם. בכיף, שיהיה לכם תודה בעצמך. חיים הצדיק. אחלה תודה. עוד. דורון, סגל לא סגר, אבל צריך להצביע בבחירות, אתה יודע. יגיע הרגע הזה וזה עוד חודשיים, פחות או יותר. תקשיב. הרגע שאני יודע מי מתמודד. אני אגיד לך, יש לך את בוגי אילון, יש לך אופר שלך, יש לך ירון זליחה, יש לך יער לפיד, יש לך אביגדור ליברמן, יש לך כחול לבן שזה גנץ, יש לך סער, גדעון סער, יש לך בנט, יש לך סמוטריץ', יש לך בן גביר, יש לך ליכוד. יש לך מרץ, יש לך הדמוקרטים, יש לך הישראלים שחולדאי, ויש לך רשימה משותפת. איבדת אותי בשלישי בערך. מה אתה מצביע? אין לי מושג. בערך, דורון! מה אתה? בפעם האחרונה שהצבעתי כחול לבן, האכזבה הייתה כל כך עמוקה, שעכשיו אני צריך לשקול את מעשיי בתבונה. עכשיו כחול לבן הפכו לאלף פירורים. אלף פירורים. נכון. אלף. נכון. וכנראה אני לא אצביע בשבילם שוב. אבל באף, שום פירור. שום דבר. אז מה, נעבור לצד הימני אולי, מה, לבנט? לגדעון סער, לביבי? לא יודע, ביבי בטוח לא. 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 נגמר. נגמר, היה צריך להיגמר כבר מזמן. אולי נפגש עוד חודשיים עוד פעם, נשאל אותך אם אתה עצמי להגיד לו ביבי? עוד חודשיים נפגש עוד פעם להגיד לו ביבי? אנחנו נחכה כשיהיה רלב, מתי זה הבחירות? 24 למרץ. חזון למועד, כמו שאומרים. אין לך כיוון אפילו. אין לי כיוון. אתה כרגע כל צף, כל לבן. צף זה טוב, זה לא תובע. אתה אומר שהכל פתוח חוץ מביבי וכל פירורי כחול לבן. כן. לא נשאר הרבה. בדיוק. טוב, יקירי, תודה רבה. תודה. תודה רבה. שלום, שלום. תעצור. מה קורה לך? יש לך מה שמך? דודי גאון. אתה גאון. אתה חבר של יורם גאון? לא. אוקיי. דודי גאון. תקשיב, דודי, אם יש סגר לא סגר, קורונה לא קורונה, עוד חודשיים בחירות. פחות או יותר, כן, תפוס לי במילה. צריך להצביע. מה אתה מצביע? וואו, התקלות. אני נורא מבולבל, כמו הממשלה. בוא נחשוב ביחד, אני אתכת את האופציות. תשמע כמה אופציות יש לך. יש לך מיליארד אופציות. יש לך בוגי... מעריץ שלך, אגב. מעניין אותך. יש לך את בוגי אילון, חדש, פתח מפלגה עכשיו חדש. יש לך את הדמוקרטים, יש לך את הישראלים, דמוקרטים זה המפגינים, הישראלים זה חולדאי, יש לך יאיר לפיד, יש עתיד, יש לך אופר שלח, זה אחד מיש עתיד, שהיה פעם ביש עתיד. חכה, רגע, רגע, יש ליכוד, יש שר, יש בנט, יש סמוטריץ', יש גיב בן גביר, יש לך... עם דודי גאון, ואח שלי זה ראש המועצה של מזכרת בתיה, ראש העיר. אוקיי, מה זה אומר לי? שהוא ליכודניק. אז אתה ביבי. אני הייתי ביבי, אני יותר לכוון לגדעון סער. אין ביבי עכשיו, אבל סער נגד ביבי. אז אני מעדיף היום את סער. די, דודי. בגלל של אחי, כן, זה למה. בגלל של חבר של אחי, אתה הולך כאילו פרוטקציה. הוא הולדת של אחי עכשיו, והוא מקסים, והוא אישיות, ואני מאחל לו הצלחה. אז אתה יכול גדעון סער. נראה לי שכן. תקווה חדשה. נכון. אתה בעד תקווה חדשה. אני בעד טוב. גדעון סער יביא טוב. נכון, אני מאמין שכן. הוא יביא משהו אחר, יש לו וייב צעיר, אנרגיות, אני מאמין בו. אנחנו בעד אנרגיות. אנחנו בעד אנרגיות. מה שעשה טוב. דודי, מה קורה איתך? מה אתה עושה פה עכשיו? מה עובר לך? יש לי פה בית בקרם, אחד הקסומים בעולם. נכון. מה אתה עושה בחיים? אופנה. אני עובד בריפלי כבר עשרות שנים. אני מלביש את כל המפורסמים שאתה רוצה. גם את אשתי? היא מכירה אותי, כן. תגיד לי רגע, דודי, אבל אין עכשיו בגדים, אין מה לעשות, הכל עצור. אז אנחנו עושים כל מיני דברים, מזכרות. יש לי גם מישהו שאני שותף איתו בניקיון. בעסקי ניקיון קצת, דברים שהולכים היום. אנחנו מכוונים לכם. עשו ילדים, משפחה? רווק. אתה רווק, דודי? הייתי עשור. בזבוז! הייתי עשור. טוב, תשמע, כל הכבוד, תודה רבה לך על כל מה שאמרת, ונרשום תקווה חדשה גדעון סער לדודי. נכון, אכן כן, שיהיה רק טוב. תודה רבה, דודי. תקווה. תודה, תקווה, שיהיה תקווה. אמן. תודה רבה, כל הכבוד. בוא נלך הלאה, בוא נלך הלאה. אדוני, סליחה, בוא רגע, כן, אתה. איך קוראים לך, אדוני? עמרי הצדיק, עמרי, סגר לא סגר, קורונה לא קורונה, יש בחירות. ועוד חודשיים אתה תעמוד מול הקלפי וצריך להצביע. מה מצביע, אדוני? ביבי. תסביר, תנמק ותפרט, תגיד לנו למה. אני אוהב אותו. כן, מה הוא? בן אדם, מבקש, עסקים ו... מה עוד אפשר? עובד נכון. כן? פשוט מעבודה. בטח, אני חולה עליו. כל מה שאומרים עליך עליו... מהמגזר הערבי, רק שתדע.
די, יש פה סקופ. כל מה שאומרים עליו וכל זה, לא אכפת לך? לא, אחי, אני אוהב אותו, אני לוקדניק ואני מאוד מחובר לבן אדם הזה. שנים, שנים. זה יכול ששמעתי שהרבה במגזר הערבי הסביעו לביבי? כן. למה? איך זה קרה? מה זה, אחי? אנחנו ישראלים, אחי. אנחנו... אבל לא דווקא ביבי ישראל, אתה מסביע בנט, מה? אנחנו לא רוצים עוד אפשרויות. עדיף שמישהו אחד יודע מה הוא עושה. אז עכשיו כאילו מה שאתה אומר לי יקרה, הרשימה הממשלתית תרד וביבי יעלה. הלוואי, באמת. זה כיף אחי, אין על ביבי אחי, באמת, באמת אחי. הרבה חברים מהמשכונה ככה חושבים כמוך? לא הרבה חושבים, אבל אני מאוד מחובר ויש הרבה כמוני שהם תומכים ואין להם כוח לעוד אפשריות וכל השמאל וכל ה... איימן, הוא צריך לפחד מביבי עכשיו. כולם צריכים לפחד מביבי. לא רק איימן עודה. תודה רבה יקירי, תודה רבה. זה יש בו דברים מעניינים. תגיד לי, אריאל, מה קורה? אחלה, מדהים. יש סגר, אבל צריך להצביע בחירות עוד חודשיים. וכל הכל הזה קורונה, אתה צריך לדעת בדיוק מה אתה הולך להצביע. אז מה אריאל מצביע? אין כרגע איזה משהו. אין, תגיד לי, יש כרגע תמיד משהו בראש, תגיד לי מה אתה רוצה, מה רץ לך בראש, מה האופציות, לעזור לך, לעזור לך? כן. בוא נחיל ביחד. יש עכשיו 1,000 מפלגות להגיד לך בראש. נתחיל מבוגי אילון שפתח מפלגה היום, תלם, שיצא מיאיר לפיד, יש עתיד, אופר שלח, דמוקרטים, שזה המפגינים, ישראלים, שזה חולדאי, תקווה חדשה, שזה גדעון סער, בנט, סמוטריץ' שזה אחרי שלו, יצא מבנט. דווקא בנט. יש גם ביבי, אתה יודע, לא אמרתי אותו. כן, כן. ביבי נראה לי לא במצב שהוא לא יתמודד לעולם, בוא נגיד ככה. זה לעד, תמיד יתמודד. אז אתה אומר שבנט. בנט. תסביר את הלמק, תפרט למה? כי באמת הוא בשטח, יותר מכולם, תקודה. או שהוא לפחות מצלם את עצמו יותר בשטח. זה טוב. אז שכולם יתחילו להצטלם יותר בשטח גם. זה יועיל להם. אז בנט? עד כה כן, בנט. מה אתה ככה מחליט? עכשיו יש לך עוד חודשיים לחשוב, מה עכשיו אתה מחליט לעשות? אתה עכשיו זורק שמות? יש לך עוד חודשיים לחשוב, מה אתה ישר אומר? תחשוב, תחשוב קצת! אז גם עוד חצי שנה יהיה בחירות. בקצב הזה זה גם אני יכול. זה פשוט גושים, זה לא משנה למי. וזה אני מסכים אותך, זה אני מסכים. אז יהיה, נתחרה בבחירות הבאות. טוב, אז נקבע להתראות, תודה על הכל. סתם, זאת, אדוני, רגע, לא, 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 לא. תגיד רגע, בואי, שנייה, שנייה, מה שלומך? מה שלומך? שמך בישראל? משה. משה, תקשיב, שנייה פשוטה, שאלה אני הולך. מה מצביע משה בבחירות? בעיה, בדילמה. בואי נתחבט ביחד, בואי נתחבט ביחד. דילמה, דילמה רצית. בואי נתחבט, בואי נתחבט, אני אעזור. אני הצבעתי גנץ, הייתי בטוח שיהיה גנץ ונחליף את השלטון, אמרתי, יאללה. וגנץ עשה את מה שעשה ולא היה צריך לעשות, החזיר אותנו לאותו מקום. אני הפעם אצביע, אני מאמין, לפיד. לפיד? כן. כאילו, אבל עדיין אתה מבין שהכחול לבן יתפרק לאלף חתיכות עכשיו. כן, כן. אני יודע שהוא יתפרק. יש לך בוגי, יש לך אופר שלח, יש לך זליחה, יש לך יש עתיד, יש עתיד. אדם שבוגד במצביעים שלו, הוא חייב להתפרק, לא יעזור לו כלום. אין דבר. הוא עדיין רץ, הוא עדיין רץ. רץ, אז מה, יש הרבה רצים. אתה יודע מתי ישבור את הרגל? אתה אומר, לא יעבור, הוא לא יעבור, הוא לא יעבור. גם אם הוא יעבור, הוא יעבור בבושה. אתה אומר, יש עתיד, יאיר. יאיר, זה אני חושב, חשבתי גדעון סער, אבל אני אומר, יאיר יותר ותיק, יותר בעניינים, יותר... אני מה... זהו, גדעון סער הוא חדש, עוד משתמשב בקטע של הלעוץ, זהו. מה אתה עושה פה? מה אתה, אתה לא בסגר? אני... לא, אני מהאזור, אני מהכרם, אני לא נראה... אתה כרם מסוק, אתה נראה מתוק. תודה רבה לך, יקירי, כל הכבוד, איזה... סליחה, חבותיי, יש פרסומות, מה? כל פעם, פרסומות, הפסקה, נחשוב, נראה, נמשיך לחפש עוד אנשים ועוד שאלות, נצרף עוד הצבעות, בסוף נגיע לתוצאה משוקללת, מה קיבל כל אחד ואיזה אחוזים, קבלו ממש סקר מדויק ממני, אבל זה ייקח פרסומות, שאלות, וסוף התוכנית, תשובות מדויקות ומשוקללות, כבר חוזרים. חזרתם, אנחנו איתנו עם עוד שאלות, מה קורה? מה יהיה בבחירות? רפי, מה קורה איתך? בסדר גמור. יש סגר עכשיו, אבל זה לא חשוב, כי עוד חודשיים יש בחירות, זה מה שחשוב. תלוי למי. לי חשוב שעוד חודשיים יש בחירות, מה זה לכולנו, מה זה? ישפיע על גורלנו. גורלנו כרגע משפיע, אני חושב, הקורונה. אוקיי, אז מה תצביע בבחירות, אפרופו הקורונה? אם המצב ממשיך ככה, אני לא מצביע הפעם. כלום? כלום. תסביר, תנמק ותפרט. תראה, אני פעם הייתי צדיק גדול של מפלגת העבודה, שכבר היום לא קיים. ביבי לא בשבילי.
גנץ לצערנו אני חושב חלש. אז לא מצאתי עוד את הבן אדם הנכון. יש לך אבל את בוגי, את יאיר, את סמוטריץ', את בנט, את סאר. אני הונגרי. ואני מאוד מאוד מעריץ ומעריך את יאיר, אבל... אבא שלו הונגרי בנט. הוא צריך לשפשף, הכרתי את אבא שלו. והוא צריך להיות קצת שפשוף, אני חושב. אז מה, אין עוד אופציות אחרות? הוא יותר מתאים מכולם בינתיים עדיין. אבל אתה לא מצביע לאף אחד. אני לא מצביע, אבל אם כן במקרה, זה יהיה יאיר לפיד. תעבור במקרה לדה קלפי, תגיד יאללה, אני אצביע יאיר. אם כן, זה אך ורק יאיר לפיד. אוקיי, זה מה שאתה אומר. מה אומר חבר שלך? החבר שלי, הבן שלי. אתה הבן שלו? כן. מה שלומך, יקירי? הכל טוב. מה שמך בישראל? דני. דני, אתה יודע שיש עוד חודשיים בחירות? כן, אבל אני כבר לא גר בארץ שש שנים. אם היית גר, מה היית מצביע? תאמין לי, מבלבל מאוד. מאוד מבלבל. יש אמרה שאומרים, אתה יודע, עדיף כבר למי שכבר יודע את המערכת. אז אומר ביבי? כנראה. נראה לי שהוא יהיה לו סיכוי טוב עכשיו עם כל הספין של החיסונים. נראה לי שאתה יודע... שלום. כן, הוא יודע לשווק את זה, הוא פוליטיקאי משופשף. אתה הולך על ביבי עכשיו? אני לא הולך להצביע, אבל נראה לי... אתה הולך להצביע? אני כבר אין לי תושבות בארץ, אני ירדתי מישראל, אבל... תצביע לאבא שלך שיצביע ביבי. לא, זה לא. לא, לא, אל תכניס לפוליטיקאי. עם אבא זה לא, אני מנסה להימנע מזה בכל מצב. כי אבא רוצה להצביע יאיר. כן, זה בגלל הקשרים ההונגריים, ואתה יודע, יותר... עוד מהימים של תומי לפיד, אני חושב שעוד הוא לוקח לו... חי פה, איתומר ביבי נתניהו. אני לא יודע, תשמע, זה קשה, כי יש קל להתלונן, אבל האלטרנטיבות פשוט לא נראות כל כך רלוונטיות. יש הרבה מפלגות, זאת אומרת, יש המון מפלגות. יש המון מפלגות. יש הרבה אופציות, הרבה אופציות. יותר מדי אופציות, זה לא תמיד טוב. טוב, יקירי, תודה רבה לך. תודה. כל הכבוד. אדוני, סליחה, עצור, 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 מה שלומך? אתה מוכר לי, מאיפה אתה מוכר לי? לא יודע. מכיר אותך. תשמע, רק מילה קטנה, תמשיך בדרכך. למרות הקורונה, עוד חודשיים יש כאן בחירות. עכשיו אנחנו צריכים, מה אתה מצביע? איך נוכל? דניאל. דניאל, מה אתה מצביע? אני מצביע לעבודה. יש דבר כזה? אין דבר כזה? לא, בסדר. אני שהתבטא עד עכשיו, אני עדיין לא יודע, אתה יודע, צריך לראות רגע מה... יש עבודה, יש עבודה, אבל אתה יודע, קוראים שזה אולי סיכוי שאולי לא יעבור את אחוז החסימה. יש סיכוי. נכון. אז מה אתה אומר? מה אתה מציע? לא, יש לו תאבד את הקול שלך. מה אתה מציע אז? אני מציע, תצביע למפלגה אחרת שלו, שאתה לא תעבור את אחוז החסימה. נכון, אז נחשוב על מפלגה אחרת. יש לך הרבה מפלגות שלא עבור את אחוז החסימה. נחשוב על אחת ולקראת הבחירות, מה שהכי טוב, נצביע. אבל מה הכיוון בערך? תן לי את האופציה, אוקיי, עבודה, ואם לא, אז מה? אם לא, אז לא ביבי. אז מה לא ביבי? יש הרבה, יש לך אלף, לא ביבי יש אלף. הייתי כל כך בקי, הייתי אומר לך, אבל אני לא כל כך בקי, אז אני לא רוצה להגיד לך סתם. יש לך בוגי, יש לך אופר שלך, יש לך יש עתיד, יש לך דמוקרטים, יש לך ישראלים של חולדאי. רון חולדאי, רון חולדאי. הוא גם אולי יעבור. כן, כן. יש לך גם בני גנץ. רון חולדאי, אני מצביע לרון חולדאי, אני אוהב את רון חולדאי, אני אצביע לרון חולדאי. אתה רואה? משהו טוב קרה, אתה היית עם העבודה, פתאום באת, ראית אותי, החלפת לך. נתת לי כיוון. אחרי שחולדאי צריך לתת איזה פרס, שבזכותי הוא קיבל עוד קול. יאללה, אז נו, אני אדבר איתו על זה. זה החולדאי אתה אומר סופית? חולדאי, סופית. מה אתה עושה עכשיו בזה, אתה נוסע? עובד. ומה אתה עובד? עובד בוולט. אתה כאילו שושל... טיילים בעיר. עושים הרבה כסף. טיילים עושים הרבה כסף. זה שיש קורונה. זה שיש קורונה. אתה יודע, צדיק, יתראה, ביי ביי. ג'וני! כן. ג'וני, חבר טוב, יש בחירות, לא יעזור כלום, אתה צריך להצביע. אתה מצביע בבחירות? לא. למה? לא מעניין. לא, מה אתה מצביע? ביבי. למה ביבי? הוא טוב. הוא טוב, אה? כן. למה אתה צריך להצביע לביבי? למה אתה לא מצביע לביבי? ביבי זה טוב. ביבי זה טוב? כן. מכל האופציות זה ביבי? כן. אתה אומר שלא מצאת משהו יותר טוב, יש לך הרבה אופציות. המפלגות היום, יש אין סוף מפלגות. וואלה, אני מעדיף ביבי. טוב, אז לרשום לך ביבי? כן. אתה שליח? כן. תודה רבה לך, שליח. תודה רבה. אדוני, סליחה. סליחה, אדוני, מה שלומך? בסדר. איך קוראים לך? דן. דן, אתה יודע שיש בחירות עוד מעט? כן. עוד חודשיים. כן. תגיד לי, מה אתה מצביע ואני עוזב אותך? לא יודע עוד על מי אצביע. מה האופציות שלך? מה אתה חושב? מה, תן לי... לא, לא הסתכלתי. בוא נחשוב ביחד. תחשוב. יש גדעון סער. כן. יש ביבי. יש בוגי. יש יאיר לפיד. יש... זליחה. יש עופר שלח. יש חולדאי. יש את אביגדור. אז מה אתה כן חושב יהיה תלך? לא יודע, יהיה לנו זמן, הם נשאר... אבל אם אתה צרפתי, אתה תצביע ביבי, אני מכיר אותך. אם אתה אומר. אתה לא חושב ככה? אם אתה אומר, מה אני חושב? מה אתה אומר? לא, אני לא חושב. אז לא, אז לא. אתה עדיין לא יודע? עדיין לא יודע. אפס. כל טוב. כל טוב. איך קוראים לך? מה שלומך? נועה, תקשיב, יש, למרות הקורונה יש בחירות. כן, אני יודעת. צריך להצביע, אין מה לעשות, זה חובת, זה זכותנו. מה תצביעי?
האמת שאני לא סגורה על זה. בערך, תני לי את האופטימית, תקרבי אותי למחשבות שלך. האמת ש... נורא קשה לי להצביע. בערך, איפה את נמצאת? אבל אתה תצביעי, נכון? כן. מה מתחבטת? בוא נתחבט יחדיו. אני מתחבטת עם לשים פתק לבן בתכלס. או אולי רון חולדאי, שקצת די הרשים אותי לאחרונה. אז יש מצב שהוא... חולדאי, הישראלים. הישראלים, כן. זה מה שאת אומרת. אדוני, מה שלומך? ברוך השם. איך קוראים לך? סחריה. סחריה, יש בחירות עוד מעט, ואני רוצה לדעת מה אתה מצביע לבחירות. אני לא מצביע באף אחד. למה? לא מאמין באף אחד. אף אחד? לא. גם לא לגדעון סער? לא, לאף אחד. אוי ואבוי, איזה אכזבה. איזה... קוראים לך? דידי. איך? דידי. דידי, תגיד לי, מה אתה מצביע בבחירות? וואלה, אין לי מושג עדיין. איך, בערך, מה אתה חושב? בוא נחשוב ביחד מה להצביע. נחשוב, מה אתה אומר? אני אסור לי להגיד, מה? ביבי, אני חושבת שביבי. מה אתה אומר? רק ביבי. רק ביבי. למה, למה? איך קוראים לך? ריטה. ריטה ולך דידי. דידי, למה ביבי? וואלה, לא חושב שיש מישהו אחר. למה ריטה ביבי? את האמת שכן, גם אני לא חושבת שיש מישהו אחר שיכול להחזיק ככה מדינה. עם כל הקונצים והבעיות שהוא עושה, הוא... אתם זוג? אתם זוג? כן. התחתנתם? עוד לא. מה, למה מחכים? למה מחכים? יאללה, משפחה, ילדים, קדימה. עוד מעט. אתם מחפשים רב, אני אביא לכם רב. אתה תבוא, תהיה רב. אה, בכבוד גדול, אז שקבענו? עושים ביחד חתונה? עושים ביחד חתונה. בקורונה רק 10 אנשים. בקורונה, אחרי הקורונה. רק שיהיה מניין. שיהיה אירוע גדול. יאללה, נעשה, מקים משפחה, תתקשרו אליה, נעשה מסיבה שלא ישכחו אותה בכל תל אביב. יאללה, אמן. תודה רבה. איך קוראים לך? לילי. לילי, אני מכיר אותה. אני לא זוכר, לילי, מה את מצביעה, לילי? את האמת, יש מישהו שיודע לענות על השאלה הזאת? כן, אמנו לי הרבה. מי אמר לך? כל מי שהיה פה ענה. יש כאלה שלא ענו, אבל הרוב ענו. את האמת שאני לא יודעת. בוא נתחבט ביחד. פטריות, איזה פטרי אני אכתוף, אה? ביחד. בוא נתחבט ביחד. יש לנו ככה, תקשיבי, את בוגי אילון, גדעון סער, יאיר לפיד, בני גנץ, העבודה פרץ, שזה כבר לא פרץ, יש לנו את שלח, יש לנו את זליחה, יש לנו את בנט, יש לנו את ביבי, יש לנו את סמוטריץ', בוגי אמרתי כבר, אמרתי, יש לנו את חולדאי. וואי, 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 וואי. מי את אומרת? את האמת שכל החיים שלי הייתי ליכודניקית. ביבי, תגידי ביבי. ממש לא. אז תגידי מי. אני אומרת לך לא. אז תגידי מי! אני לא בגלל שלא ביבי. נראה לי שכל מנכ״ל של חברה, ואני מדברת בקטע העסקי, צריך להתחלף. נקודה. אז מי? אני רוצה את מי מחליף. אין לי מי, יש עכשיו... אם אין לי מי, אני לא מחליף. עד שלא יודע מי מחליף, אני לא מחליף. אני אגיד לך משהו, כל הטובים יגיעו רק בשני בפברואר. תשמע מה אני אומרת לך. כל אלה שנוכל לבוא ולהצביע, ברגע שיסתגרו הרשימות, תבוא, אני בגאווה אגיד לך למי אני מצביע. יותר מזה, אני רוצה, כל מי שיעשה לעצמאים, טוב, זה כבר לא, אין ימין, אין שמאל, אידיאולוגיה כבר מזמן אין לנו במדינה הזו. אז כל מי שיעשה למען העצמאים, לא אני אצביע, ומה זה למען העצמאים? לא הבטחות, מיד, עכשיו, עם כוח רציני ולא מענקים במאי של 3,000 שקל, שאולי העצמאי אחרי שהוא יסגור את העסק יאכיל איתו את הילדים שלו. הכלכלה מתרסקת, 80% מה 80% מההכנסה של כל משק בעולם וגם בארץ זה עצמאים. לעצמאים אין, למה אין מפלגת העצמאים? יש. מי? עופר שלח, עצמאי יפה היה עד עכשיו. חבר לזה. כן, הוא רק יודע לבגוד, אני לא הולכת עם בוגדים, בוא נתחיל מזה. גדעון סער עד עכשיו. שונאת בוגדים, גדעון סער לא בוגד, בוא נתחיל. מה ההבדל? דרך לבוא ולהתגרש. קודם כל תתגרש, ואחר כך... את לא אומרת לי שם, את רק מקשקשת לי קשקושים. אני יכולה להגיד לך. אדוני, אדוני. היחידי שאני יכולה לבוא ולהגיד לך שאני אצביע לכל מפלגה שתקום ושתטפל בעצמאים. אוקיי, בסדר גמור, אני מסכים איתך. משה, תגיד לי, מי אתה מצביע? ביבי. אני מסכים, רק תסביר לי למדוע. מדוע? תפרט לי למה, שאני יודע מה הסיבות. אני אפרט לך. אתה היית... שגלעד שליט חזר ל... מקום שהוא גדל בו ונולד בו, ארץ הקודש, נכון? העם הנבחר, כמו שנקרא, עם ישראל. מי היה בשלטון? ביבי. יופי. אתה היית מאמין שהסעודים ידרכו כאן? שמה? הסעודים ידרכו כאן? לא. נו, אז מה אתה אגיד עכשיו? אני שואל אותך. שמה, שכאילו זה, הוא עושה דברים מופלאים. 4 הסכמי שלום, מי עשה אותם? מי? גנץ? גנץ יכול לדבר? כמוני, כמוך? יש לו בעיה, מסכים איתי? תענה לי. מה עם השאר? יש עוד אופציות חוץ מגנץ. יש עוד אופציות. מי גנץ? מי? גדעון סער, בנט, יאיר לפיד.
בוגי אילון. רק שכחו שביבי זה ששם להם פלאפלים כאן. אז על מה, נשמה? על מה? על מה? יש כמו ביבי, פוליטיקאי, מגדירים אותו השביעי בעולם. אז מה תגיד לי מה? תגיד לי אתה, משה. אני לא יודע, אני לא יודע מה להגיד לך. אני אומר לך, ביבי, 11 שנה, 12 שנה בשלטון, תוך כדי כתבי אישום, עושה בית הספר לשוטרים מתחילים לגנץ, וגנץ פשוט מאוד אוכל את האוכל שלו תוך כדי שהוא שבע, והוא ממשיך לאכול. מה אתה אומר על זה? אני לא אומר לך שזה מעניין, מאוד מעניין מה שאתה אומר. נו. אתה אומר דברים שצריך לחשוב עליהם. לחשוב עליהם? כן, למה לא? לא לחשוב, בטח. נו. ומה אתה רוצה, שגנץ יעלה לשלטון, מה יקרה? שאחמד טיבי יהיה שר החינוך, מה יהיה? בוא תגיד לי, נו, תגיד לי מה יהיה. אני צריך לחשוב על מה שאתה אומר, אני אחשוב על זה. אז מה? נו. אתה אומר ביבי, אני רשמתי לפני, אני לקחתי. אתה שאלת אותי, תפסת אותי ברחוב, שאלת אותי אם אני... ענית יפה. אני אומר לך, ביבי זה שהחזיר את גלעד שליט, שהוא היה בשלטון... ברור, ברור. ארבע הסכמי שלום. ברור. מסכים איתי? חיסונים גם, אני אעזור לך, חיסונים. הם גם עשו לו... לא, החיסונים זה דבר אחר. החיסונים, הוא הביא אותם גם לקורונה וגם לפוליטיקאים שנגדו, אתה מסכים איתי? מסכים איתך. נו, אז מה? משה, אמרת אני חתוך, גמר, הרגת אותי, הבאת לי נוקאוט! אמרת? תודה רבה, משה. טוב, אחרי משה כבר אין מה לעשות, אני מחזיר אליכם את המעברון, ואחרי זה אני אעשה פה שקלול של כל מה שקיבלנו כל התוצאות, אעשה פה אחוזים, מי קיבל וכמה ומה קיבל יותר, שתקבלו את כל התשובה, אני אתן לכם סקר אמיתי מהשוק של תל אביב, כאן עודד, מנו, גב ומנשה. ביי ביי. אתם איתנו ערוץ 20, אנחנו שקללנו את כל השאלות ואת כל התשובות שקבלנו כאן בתל אביב, בשוק הכרמל, בסגר המסוגר, חצי מסוגר הזה, כי אנשים עוברים פה ומדברים איתנו. כתבנו, ערכנו, חישבנו, שקללנו, והנה התוצאות הסופיות שקיבלנו כאן, מה יהיו תוצאות הבחירות, אם היו מתקבלות כאן בסקר שלנו כאן בערוץ 20, במשאל עם הפשוט שעשינו כאן בין העוברים ושווים. ובכן, אם הבחירות היו מתקיימות היום, המפלגה הזוכה, שאתה מקבל את 42% מתוך כל המפלגות ששאלנו אותם, אנשים שאלנו אותם, 42% היו הולכים לליכוד, לביבי נתניהו, 42%. 14% היו הולכים ליש עתיד של יאיר לפיד. וכל שאר המפלגות שאלנו עליהם, שזה עבודה, חולדאי וכולי, ליברמן וכולי וכולי, הם מקבלים 8% כל אחת ואחת. זה הסיפור, 8% כל שאר המפלגות הקטנות ששאלנו עליהם, ש-14% יש לעתיד ו-42% לליכוד ביבי נתניהו. אז כאן, בכל אופן המפלגה הגדולה, במשאל הקצר שעשינו כאן בשוק הכרמל, הליכוד קיבלו את המקום הראשון. זה כאן התוצאות להיום. מחר נהיה עם משאל חדש, מקום חדש, תוצאות חדשות. יהיו לנו תמיד משאל עם, ערוץ 20, להתראות.